אנחנו עומדים להכין את המזגן שלנו לקיץ, בינינו הידע שלנו לגבי המזגן, מסתכם בלהדליק ולכבות אותו, רובנו לא באמת מנקים אותו, ואם אנחנו מנקים, אז כנראה שלא בדרך הנכונה. מסתבר שזה הרבה יותר פשוט ממה שאתם חושבים. אנחנו אומרים בוקר טוב לגרי קולין, יועץ בכיר בביוקלין, פתרונות אקולוגיים. בוקר טוב. אגב, מילה תודה ממני, אישית. פרגון אמיתי. עזרת, באמת, היו לי סתימות חוזרות ונשנות באמבטיה, בסיפון. לא, כל החומצות ששפכתי פתרו מקומית את הבעיה, והקולוניה של החיידקים שגרמת לי שם לשפוך, שבוע הייתי עבד של הדבר הזה, כן. אין לי את הבעיה. זה פשוט עובד שזה... אנחנו כל התוכנית נוקשים על עץ, מה יהיה? כי אני אגיד לך למה, כי אני עכשיו הולך להזכיר את הדירה הזאת, אני לא רוצה שיהיה לדייר חלילה בעיות. לא יהיה לו. אבל פשוט... מדהים, אני לא... נמשיך למעשה גם לתחזק את המערכת, אז בוודאי שלא. אוקיי, אז היום אנחנו רוצים לטפל במערכת המיזוג של הבית, ואצלנו המזגן בארץ עובד שעות נוספות. נכון. אז למה לנקות הפעם אותו? אנחנו מה יש בעצם בפנים? הולכים עם מוצר שתוקף בעצם את אותן בקטריות, אבל השליליות שנמצאות במזגני אוויר. בדרך כלל הנוהל לנקות מזגן הוא לבוא, לפתוח את המזגן, להוציא את הפילטרים, לשטוף אותם, אוקיי? ולהחזיר אותם חזרה. איזה יופי. וגם זה רק פעם ב3-4 חודשים. גם זה בתדירות מאוד מאוד נמוכה. ואתה מה זה גאה בעצמך אחרי שעשית את זה? עשיתי מעשה ענק. בפועל לא עשינו שום דבר. כי בסיכומו של דבר, ברגע שמוצאנו את הפילטרים, ישנו מצנן מאחורה, ששם יש מרבץ ענק של עובש וחיידקים. עכשיו, אם את זה אנחנו לא מוציאים, אז אנחנו נושמים את זה כל הזמן. אחד היתרונות למעשה של החומרים המתוחכמים היום, הם שאתה בצורה מאוד מאוד פשוטה, לוקח את החומר, פשוט מתיז אותו על המזגן, נותן לו 10 דקות, צריך לעשות את זה כמובן שהחלונות פתוחים, כי דרוש למעשה את האוורור בחדר. אתה מנקה את המזגן, מחכה 10 דקות, מנקה בסמרטוט, לאחר מכן לוקח חומר נוסף, שם אותו ומחטא את המזגן. זאת אומרת, החיטוי הוא מאוד מאוד חשוב. כלומר, בלי שום קשר לזה שצריך באמת להוציא את הפילטר ולשטוף אותו מכל האבק שנמצא עליו, אתה אומר, בלי שום קשר צריך לחטא את המזגן. תפקידו של הפילטר הוא בעצם לאסוף את אותו אבק. נכון. אנחנו מנקים אותו, אוקיי, שוטפים אותו. גם את הפילטר בעצם אנחנו נחטא אחר כך. אוקיי. ונחזיר אותו חזרה. אם נחכה 10 דקות אחרי הטיפול הזה, גם הארומה היא לגמרי שונה באוויר, והדבר הכי גדול בסיכומו של דבר, זה שאין לנו חיידקים או עובש במערכת. זאת אומרת, אנחנו לא נושמים את זה, וזה מאוד מאוד מסוכן. כל כמה חודשים צריך לעשות את זה בבית רגיל? תראי, ניקוי כללי ומסיבי רציני צריך לעשות פעם ב3-4 חודשים. חיטוי אני מאוד מאוד ממליץ לעשות פעם בחודש. עכשיו, יש לזה ערך מוסף, גם אישי, מבחינת זה שאנחנו שומרים על הבריאות שלנו. והערך המוסף השני זה בסיכומו של דבר שהמערכת צורכת הרבה פחות חשמל, עובדת בתפוקה הרבה יותר טובה, אז אנחנו גם חוסכים הרבה כסף מצד אחד וגם מצד שני, שומרים על הבריאות שלנו. ואם זה חלל ציבורי, למשל, אתה יודע, משרד הפנים כזה, שאתה בא ויש מאות אנשים שעוברים שם ביום. כל אחד מתעטש לך בחדר והכל נכנס לתוך הפילטרים של המזגן. תסמונת הבניין החולה, וזה בעצם היה במשרדי הממשלה בעזריאלי. שם בעצם יש חללים פנטסטי, נהדר, אבל הכל סגור ואין אוויר. נכון שיש אוויר צח. בחללים כאלה, התדירות בסיכומו של דבר של הטיפול צריכה להיות יותר... דחופה. זאת אומרת, הרבה יותר צמודה. לעשות פעם בחודש. כי זו מערכת שעובדת מאוד מאוד קשה, נותנת למעשה תחזוקה לחלל שלם, ושם צריך לעשות את זה ביותר רצינות. מעניינים פה באולפן מישהו... א' באולפן, לדעתי מעולם לא ניקו פה את המזגן. מעניין אם בבתי חולים בארץ מריצים את הטיפולים האלה, כי דרך מערכות המיזוג עוברות מיטב המגפות. נכון, ויש למעשה אפשרויות לחטא את זה. בוא נגיד, אם זה בית פרטי, אז זה חובה, זה ממש חובה. אם זה חדרי ילדים וסלון, ויש הבדל בין הקיץ לחורף, אז הטיפולים בקיץ צריכים להיות יותר מסיביים, בחורף פחות. מה לעשות, אנחנו חיים, מי שגר במישור החוף בכלל, אז הלחות זה פקטור מאוד מאוד רציני, והלחות היא בזו שגורמת בעצם לכל המרבצים האלה. לדעתי, לפני הפסח הזה, זה פשוט חובה לנקות ולהקפיד ולדעת שזה בכלל בעיה. כי אני נתקע לי עם המון אנשים, ואני מבקר לקוחות, אף אחד לא יודע על מה אני מדבר. זאת אומרת, אני נכנס למזגן, יושב... אני חושבת שתעשה פה מדגם מייצג באולפן, כאילו, אני לא ידעתי על זה מה אתה מדבר. בוא נראה באמת. אני ניקיתי פילטר, בחיים לא חיטאתי את המזגן שלי. נהדר.
וזה רוב הציבור. קודם כל, כשאני מנקה את הפילטר, אני מוציא את הסולם, שאני יושב אחורי מכונת הכביסה, אז אני ממש מסתכל על אשתי כאילו מגיעה לי מדליה. כאילו, זה שיצאתי את הסולם בכלל, כי זה מאמץ, כן? ואז אני מטפס, וכמובן דואג שהיא תסתכל. את רואה שאני עובד פה בזה, ואני מוריד אותו, שוטף אותו, נותן לו להתייבש. אגב, חייבים לתת לו להתייבש. כי אחרת התחב שאנחנו יוצרים שם מאחורי הפילטר הוא אדיר. ובזה סיימתי את העניין. בקטע של המוצרים, בסך הכל, ברגע שאתה מרסס אותם, תן להם את 10 דקות, אוקיי? בתהליך הסופי, תן לו אפילו רבע שעה. תפעיל אותו עם חלונות סגורים. ההבדל הוא ענק. גם מבחינת הארומה וגם מבחינת הזה. חייבים לסיים, אז רק תראי לנו מה זה הדבר הזה. זה פשוט המצאת המאה, אני קורא לזה. זה בעצם, מה שנקרא, לקחנו את המחטא שלנו. את התרסיס? את התרסיס. והפכנו אותו בעצם לתשובה לעצלנים כמונו. ואנחנו בני אדם ואנחנו עצלנים. הוא הצביע עליך. הוא הצביע עליך, קובי. אני אומר אנחנו. אל ת... אנחנו עצלנים ורובנו בעצם עצלנים. זה פשוט מוצר שאנחנו מניחים אותו במגש, במסגן. הוא עושה מה שנקרא פעולה של חיטוי כל הזמן. ויש הרבה מאוד מקומות, במיוחד במסגנים... שגר ושכח. שגר ושכח, אבל הבעיה היא למעשה שיש למטה מין... אוקיי. בקיצור, אתה אומר, זה מניחים... מלא מלא עובש ודרק וזה סותם את הצנרת, זה יודע לחטות אותו. ולא לשקום לנו לסתימות. תודה רבה, גרי. חג שמח. אני מאוד מרוצה מהפתרון הקצר של הסוף. תודה רבה. זה מדהים.